אני לא לגמרי זוכר מה היה השיעור שעברתי, נראה לי שנמנמתי במשך קרובות, אבל התעוררתי עכשיו ונראה לי שזה אז הגדרתי הייתה דרך להיות אוסף השלשות מכונה, סקלט ומספר שמקודד לכינות אונארי על ידי סדרה של אחדים אז אני לא אכתוב M היא מכונה טורינג דטרמיניסטית ו-W זה קלט עבורה ואחד לא תזכרתי זה פשוט סטרינג של אחדים והשלשה הזאת היא בשפה, אם קיים איזושהי מחרוזת Y שהאורך שלה הוא לכל היותר T כך ש-M מקבלת את הקלט W BS Y תוך לכל היותר T צעדים אז זו הייתה השפה, והראינו שבאונדד A-N-T-M היא ב-N-T. וטענו בטענה הבאה, אז אם יש לי שפה L, נניח שהיא מעל איזשהו א' ב' סיגמה אזי לא משנה מה אל אבל בהינתן שפה כזו אל אז קיימת רדוקציה רדוקציית ריפוי פולינומית מאל לבאונדד ל-NTL כמובן שהמסקנה ברגע שנוכיח את הטענה הזו, המסקנה היא שבאונדד NTM היא NP קשה או היא NBC או היא שייכת למחלקה NBC אוקיי, ובשביל להוכיח את הטענה אני צריך להראות רדוקציה, יש לי שפה L, כל מה שאני יודע זה שהיא ב-NP ואני רוצה להראות רדוקציה ממנה לשפה bounded A-NPM אז בואו נתחיל עם הרדוקציה תיאור הרדוקציה אז קודם כל, או לפני כן, בעצם אז על פי טענה מהשיעור שעבר מה שהראינו זה תנאי שקול לעובדה ששפה היא ב-NP התנאי השקול הוא שיש מכונת טורינג דטרמיניסטית N וקבועים C ו-K כך שלכל מחרוזת W מעל א' ב' סיגמה W שייך לשפה L אם ורק אם מתקיימת התכונה הבאה התכונה היא שקיים Y. אני מבלבל פה קצת כתיבה מימין לשמאל ומשמאל לימין, אני מצטער כך שהמכונה M מקבלת את הקלט W DS Y תוך לכל היותר
נכון? זה דרך אחרת להגיד שהשפה L היא ב-NP, שיש מכונה שמקבלת עצה, וכן, שמקבלת בנוסף לכלב עוד איזושהי עצה, ואם הכלב בשפה, אז אפשר לתת לה עצה כזו שתגרום לה לקבל תוך מספר פולינומי של צעדים. ואם W לא ב-L, אז לא משנה איזו עצה ניתן לה, היא לא תשמע להצטט. כן, אז M אולי לא חכמה מספיק בשביל להחליט עם W ב-L בעצמה, אבל היא חכמה מספיק בשביל לשמוע עצות, להבין אם הן נכונות ולפעול על פיהן במקרה שלה. וזה כבר יותר טוב ממה שרוב האנשים שיש. אז בואו נקרא לתכונה הזאת, אם עבור W ב-L מתקיימת התכונה הזאת, קיים, Y, כך, שבלה, בלה, בלה, אז נגיד שהתכונה כוכב מתקיימת עבור W. אז W ב-L, אם ורק אם כוכב מתקיימת עבורו. ועכשיו אפשר לתאר את הרדוקציה. אז בהינתן כלב W, הפלט של הרדוקציה, היא השלשה M W אחד בחזקת T. M זו המכונה שמופיעה כאן. זו המכונה שמזהה את L אם נותנים לעצות טובו. W זה הכלב שקיבלנו, ו-T זה איזה מספר שאני צריך להגיד לכם מהו. אז הנה, T זה C כפול M. אז C הוא קבוע ו-K הוא קבוע, כן? אז שוב, קבענו את השפה L, יש לי איזושהי שפה L, ויש עבורה מכונה M וקבועים C ו-K, ולכן אפשר להגדיר רדוקציה שמה שהיא עושה זה פשוט רושמת את הקידוד של M, תמיד את אותו קידוד, ואז מעתיקה את הקלט שנתנו לרדוקציה, ואז כותבת 1 בחזקת, או כותבת את המספר 1, C כפול N בחזקת K פעמים. וזו בהחלט רדוקציה כן, מבחינת משאבי הזמן שהרדוקציה לוקחת, זה בהחלט זמן פולינומי באורך הקלט, כן? אין בעיה בהינתן W לייצר את השלישייה הזאת בזמן פולינומי. רק נשאר לוודא נכונות של הרדוקציה, אבל לפני זה אם יש איזה שם שאלות נוספות על עד כאן, זה הזמן שלו. אוקיי, כי בהינתן W, מה אני עושה? אני רושם את הקידוד של M, זה תמיד אותו קידוד, אז זה לוקח זמן קבוע. אני מעתיק את W, את זה אפשר לעשות בזמן פולינומי, אני בטוח שאתם יכולים לעשות את זה בעצמכם. אני מחשב את המספר C כפול N בחזקת K, אפשר לעשות את זה בזמן פולינומי, זה לא כזה קשה, ואז אני כותב כמות אחד עם ששווה למה שחשבתי. אז כל הדברים האלה, אלה משימות, אם ממש צריך לתכנת את זה בדלטות של מכונת טווינג, זה די מפרך, אבל בגלל זה יש מושג שנקרא בגרות מתמטית, והוא היכולת להאמין לעצמנו שאם באמת היינו צריכים, היינו יכולים לעשות את זה כמו זה. אז אוקיי, מה לגבי נכונות? כן. אז אמרתי שמי שרוצה... כן. ואיפה יש לך את המכונה הטווינג? אין לי אותה. יש לך את L. אפשר לשאול מאיפה יש לי את L? לא יודע, זאת אומרת, הטענה היא שלכל שפה, אני אשמח,
שקט. אז הטענה היא שלכל שפה ב-NP יש רדוקציה שמקיימת מה שרדוקציה אמורה לקיים. מה אני יודע על שפה שהיא ב-NP? אני יודע שיש עבורה איזושהי מטריצה, איזושהי מכונת טורינג M כזאת. ואם יש את אם קיימת המכונת טורינג M הזאת, אז גם קיימת הרדוקציה. מה היא בדיוק אני לא יודע, כי אני לא יודע מה היא M, כי אני לא יודע מה היא N. אבל זה חלק, עוד חלק מהבגרות המתמטית שאני מקווה שצברנו עד עכשיו, להיות מסוגלים, סתם, אני צוחק. האמת שיש פה משחק טיפה דין. כן, אנחנו אומרים, אני זוכר שהייתה לי בעיה במשוואות, בכיתה ז', היה x פלוס 7 שווה 14, שווה 15, אז אם x פלוס 7 שווה 15, אם מוסיפים לו 7 ומקבלים 15, אז כשלא מוסיפים לו כלום, מקבלים, לא יודע, 8, משהו כזה. אבל איך אני יכול לעשות את הפעולות האלה אם אני לא יודע מה x? זה קצת דומה. יש לנו אל שאנחנו לא יודעים מה היא, יש עבורה מכונת טורינג שמזהה אותה, ואנחנו לא יודעים מה היא, אבל אנחנו יודעים שהיא קיימת, ולכן יש אלגוריתם רדוקציה שפועל, כמו שאמרתי, בהינתן אותה, אני אומר מטריצה כי זה מנטט, בהינתן אותה מכונת טורינג, אבל אני לא יודע בדיוק מה האלגוריתם, כי אני לא יודע מה היא. אבל ברגע ש... אבל אם M כזאת קיימת, אז גם אלגוריתם כזה קיים. והוא אלגוריתם שברגע שיש לנו את M, אז ניתן לכתוב אותו בצורה מפורשת. כשאין לי את M, אני לא יכול לכתוב אותו בפירוש. כן. הבנתי, אבל ברגע שאתה מנסה להראות את הרדוקציה עצמה, אתה צריך להראות שבהינתן M, גם אוקיי, אז בגלל זה אמרתי, המשחק פה הוא משחק קצת עדין. אם אני מראה לך שקיים אלגוריתם שפותר את פריסאט בזמן פולינומי, האם זה אומר שפריסאט הוא ב-P? כן, התשובה היא כן, כי יש אלגוריתם שבהינתן קלט לפריסט אומר אם הוא ספיק או לא ספיק. אבל זה לא אומר שאני יודע אלגוריתם, רק הראיתי שקיים אלגוריתם. אותו דבר כאן, אני מראה שקיימת רדוקציה, קיים אלגוריתם פולינומי שמקבל את W ומוציא את השלשה הזאת. מהו אלגוריתם אני לא יכול להראות לך בדיוק, אבל ההוכחה הזאת מוכיחה שהאלגוריתם הזה קיים. קיימת, יש איזשהו קוד שמקודד מכונת טורינג, שמה שהיא עושה זה מקבלת את W ומוציאה את השלשה הזאת. זה קיים, הקוד הזה קיים. אני לא הראיתי לך בדיוק מהו, אבל הראיתי לך איך בונים אותו אם הייתי יודע את הקוד של M עצמה ואת הקבועים C ו-K. אבל אני לא יודע מה היא M עצמה והקבועים C, C ו-K, אני כן יודע שהם קיימים. ואם הם קיימים, אז קיימת גם... שמעתי על הזהות הקודמת שלי. אבל שוב, אני אומר, זה לוגיקה עדינה, ומי שלא תפס את זה, שיחשוב על זה הרבה, עד שזה יתקל, ככה זה הולך. אוקיי, נכונות. מדוע הרדוקציה נכונה? עצות מהקהל בהצבעה? הצד אחד זה ברור. מה? הצד אחד זה ברור. והשני? האמת היא ששני הצדדים ברורים, נכון? תראו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-W שייך לשפה L, אם ורק אם W בעל התכונה כוכב. מה זאת אומרת? W ב-L, אם ורק אם לאותה מכונה M הזאת שמופיעה כאן, יש עצה שגורמת ל-M לקבל את WDS העצה בזמן C כפול N בחזקת K. W ב-L, אם ורק אם קיים Y כזה.
אבל מה זה אומר? שדי ויהיו באל, אם ורק אם, קיים Y, שכמובן שאם קיים Y, אז בבירור האורך של, שגורם ל... כן, אז קיים Y שגורם ל-M לקבל ל-WDS Y, בזמן שהוא לכל יותר C כפול N בחזקת K. אם הזמן הוא C כפול N בחזקת K, אז ברור שאין שום טעם לקחת את העיצה, את Y, להיות באורך יותר גדול מ-C כפול N בחזקת K, כי אנחנו אף פעם לא נקרא יותר מאשר C כפול N בחזקת K אותיות מתוך Y. אז אם קיים Y כזה, אז קיים Y כזה שהאורך שלו הוא גם לכל היותר C כפול N בחזקת K. אז W ב-L, אם ורק אם קיים Y, שהערך שלו הוא לכל היותר C כפול N בחזקת K, שזה בעצם T, אם ורק אם קיים Y, שהאורך שלו הוא לכל היותר T, שגורם ל-M לקבל את WDS Y בזמן שהוא לכל היותר T צעדים. אבל זה בדיוק אומר שהשלשה הזאת היא בבאונדד A-N-T-F. פשוט לפי הגדרה. וזו דוגמה מאוד טובה לסוג של הוכחות שנקראות בז'רגון מתמטי abstract nonsense. במובן שלא עשיתי פה כלום, בסך הכל הלכתי לפי ההגדרות, ובכל זאת איכשהו זה לא הוכחה טריוויאלית. שאלות? כן. ה-N הזה זה האורך של W או האורך של W של Y? C כפול N-T? כן, N זה האורך של W. וגם כאן, בהינתן קלף W באורך N, הייתי צריך להגיד. כן. אמרת שY באורך יכול יותר... איך זה קשור לנו? אם לא הייתה לנו מגבלה על Y. פשוט ההגדרה של bounded ATM זה אוסף השלשות MW ב-1 חזקת T, כך שקיים Y שאורכו לכל היותר T וגורם ל-M לקבל וכולי וכולי. כאן בתכונה הזאת לא אמרתי שהאורך של Y הוא לכל היותר C כפול N בחזקת K, אבל משתמע מעצם העובדה שאני יוצר תוך C כפול N בחזקת K צעדים, שאם קיים כזה Y, אז גם קיים כזה Y שאורכו הוא לכל היותר C כפול N בחזקת K. עוד? כן. איך זה יכול להיות לך יותר מ-C ב-K1? זה יכול להיות שזה יהיה אחד יותר. אז שוב, יכול להיות, כן, אתה אומר שעבור אותה שפה L יכולים, כן, למשל, אם C שווה 10 ו-K שווה 11 עובדים, אז גם C שווה 100 ו-K שווה 200 עובדים. אז באמת לכל C ו-K שנכונים, שמקיימים שלכל W ב-L, ש-W ב-L אם ורק אם כוכב מתקיים עבורו עם ה-C ו-K האלה, לכל זוג של C ו-K כאלה שעובדים, או אפילו לכל שלשה M ו-C ו-K שגורמת ל-M לזהות את השפה L במובן שאמרנו כאן, לכל שלשה כזאת יש רדוקציה אחרת. וכל אחת מהרדוקציות האלה היא רדוקציה נכונה. מכיוון שאני רק רוצה להוכיח שקיימת רדוקציה, אז אין לי בעיה שיהיו לי הרבה כאלה. כן. אופן, כבר אין W לא באל, אבל יש לנו מוצר פה M, היא ה-M כך שככה M היא המכונה שמזהה את L. אז אם L ב-NP, אז יש M כזאת, ו-C ו-K.
עכשיו בהינתן W, אתה שואל מה קורה עם W לא ב-L? כן, ונגיד שהוא לא ב-NT, אז בעצם לא נתן את הפלט של... מה זאת אומרת W לא ב-NT? לא, L, נתן את זה. נגיד ש-W לא ב-L. W לא ב-L, בסדר. אז אמרת שהפלט של הרדוקציה הוא ה-M הזה מכוכבית. אבל לא בהכרח יש להם מהכוכבית, לא? אני לא יודע מאיפה אתה מקבל M עם הכוכבים, אבל... ה-M שלי... הנה, נשמת את השאלה. M שלי מגיע... שנייה, M שלי... מגיע מ-L. לכל שפה L, L זה אוסף של מילים, נכון? ולכל שפה L יש מכונה M שמתאימה לה. זה לא קשור ל-W בכלל. ברגע שהחלטתי שאני רוצה לעשות רדוקציה מהשפה L, אז לא משנה מה מופיע לי, מה הקלט, הדבר הראשון שאני רושם זה את הקידוד של M. עכשיו אני רושם קלט שהוא או ב-L או לא ב-L, זה לא משנה לי שום דבר לגבי מה כתבתי ב-M. אנחנו עוד נדבר על תקשורת עם הכוכבים, זה אפילו לא. אולי לא עם הכוכבית, אבל עם הכוכבית. בסדר. נראה לי שמספיק. אז... השגנו פה הישג חשוב. אני מקווה שאתם מתרגשים כמוני. יש לנו עכשיו שפה שהיא NP שלמה. היא ב-NP, ולכל שפה אחרת ב-NP, מעצם זה שהיא ב-NP איכשהו, נובע שיש רדוקציה ממנה לשפה הזאת, לשפה bounded A-NP. והשלב הבא... זה לוקח את משפט קוק-לוין, זה להראות... מה? למה זה לא המשפט שלנו? כי זו לא השפה שרציתי. כי זו לא השפה הנכונה. מה שקוק-לוין רוצים להראות זה ש-CLXR היא NP... מה? אנחנו רוצים להראות שהבעיה CNFSA היא NP קשה. אז מה כרגע נשאר להראות? כן, נכון, אני צריך, אז יש לי כבר שפה שהיא אנטי קשה, כל מה שנשאר לי זה להראות רדוקציה מבאונדד A, N, T, M, רדוקציה ניקוי פולינומית במובן מסוים, מה שנשאר לנו לעשות הוא יותר פשוט בגלל שהוא טכני. כבר ראינו רדוקציות, חלקם מאוד פשוטות, חלקם קצת פחות פשוטות. זו עוד אחת. איכשהו הצד המהותי שעשינו זה להראות איזושהי שפה שיש לה רדוקציה מכל שפה בלי שאנחנו יודעים שום דבר על השפה. עכשיו כשיש לנו שתי שפות, כל מה שאנחנו צריכים זה איזושהי דרך לתרגם אינסטנס מפה לאינסטנס מכאן, כך שזה בשפה הזאת, אם ורק אם, האינסטנס החדש שייצרנו בשפה הזאת. ועשינו כבר דברים כאלה. שאלה? כן, איפה? כן. למה לא מספיק לך להראות ש-CNFSA שייך ל-NP? CNFSA, אני יודע שהיא ב-NP. נכון? אם יש לך נוסחת CNF, אז כן, תעשה איזשהו חלק לא דטרמיניסטי שבו תנחש השמה, ואז תבדוק שהשמה מספקת. אז אני יודע ש-CNFSA היא ב-NP, ולכן אני יודע ש-CNFSA, בגלל מה שהוכחתי עכשיו, אני יודע ש-CNFSA ניתן לרדוקציה ניקוי פולינומית לבאונדד A-NPM. אבל אני רוצה את הצד הזה, לא את הצד הזה. אז את הצד הזה יש לי, ואם נוכיח את הצד הזה, נראה שבעצם במובן מסוים הבעיות האלה שקולות מבחינת הקושי שלהם. כמו שבאמת כל הבעיות שהן NP שלמות, שקולות במובן. אז אוקיי, הבעייתיות היחידה שנשארה זה שהרדוקציה הזאת היא במידה מסוימת יותר מסובכת ובמידה עוד יותר גדולה הרבה יותר מעצבנת ומשעממת מה...
הרדוקציות שראינו עד עכשיו, אבל אין ברירה. זה מה שיש, ואם זה ננצח. אז אנחנו רוצים להוכיח את הטענה הזאת. בואו לפני כן נסגור כמה עניינים קטנים טכניים שיעזרו לנו בהוכחה. אז בואו נדבר על פרדיקטים. אני לא יודע כמה פורמלי אני רוצה להיות, אבל בעיקרון, אם יש לי משתנים, נניח x1 עד xk, אז אני חושב על המשתנים האלה כאילו הם משתנים בוליאנים, כי זה מה שמעניין אותם ב-CNFSAT. אבל מה שאני אומר לגבי פרדיקטים, נכון לגבי משתנים שיכולים לקבל גם ערכים אחרים, לאו דווקא ערכים שהם 0 ו... אז אם יש לי משתנים, ויש לי קבוצה, A היא קבוצת ההשמות למשתנים שיש לי, אז פרדיקט, אז, כן, אז פונקציה P נניח, שמקבלת השמה למשתנים ונותנת ערך שרות true or false, זה נקרא פונקציה כזאת, פונקציה מהצורה הזאת נקראת פרדיקט על המשתנים x1 על x. מה היא עושה? היא מקבלת השמה למשתנים ונותנת ערך או true או false. אנחנו ראינו כבר לא מעט פרדיקטים. מישהו יכול לתת לי דוגמה לפרדיקט? מכונת טיורינג? באיזה מובן היא פרדיקט? כזאת שמשיאה שפה. מכונת טיורינג, נכון. בעצם מכונת טיורינג שמכריעה שפה, אפשר לראות אותה כפרדיקט, למעט העובדה שהיא לא מוגדרת על קבוצה סופית של משתנים. היא מוגדרת על בעצם ההשמות האפשריות לסרט שעליה היא מתחילה לעבוד. זה מין, זה בעצם סופי, אבל לא חסום. זה טיפה. אבל הנה דוגמה שכן ראינו. אז הנה דוגמה, הנה דוגמה לנוסחה שמגדירה פרדיקט. למשל הנוסחה x1 או x4 וגם x1 נוט וגם x1 או x2 או x3 או x4 נוט. זו נוסחת CNF, נכון? והיא מגדירה פרדיקט. למה? כי לכל השמה של ערכים בוליאנים למשתנים אנחנו מקבלים ערך שהוא או 0 או 1, 0 אם הנוסחה לא מסתפקת ו-1 אם הנוסחה מסתפקת. אז בעצם, בכך כל נוסחת CNF בעצם מגדירה פרדיקט. ולא דווקא נוסחת CNF, בעצם כל נוסחה בוליאנית על איזה שהם משתנים, והיא נותן השמה למשתנים, היא נותנת ערך אמת, ולכן היא מגדירה פרדיקט. אז זו דוגמה ראשונה, עוד דוגמה. כן, אז למשל, אפשר להגיד פסוקים שמגדירים פרדיקט. למשל, הפסוק, אם x1 או x2, אז x3 וגם x4 מגדיר פרדיקט למשל עבור ההשמה x1, x2, x3, x4 נניח ש
ניתן לו את ההשמה 1, 0, 0, 1. אז מה יהיה ערך הפרדיקט? טוב, בואו נעשה את זה בהצבעה, אני מסבר, לא שצריך לזה הסבר מי יודע כמה. שורה ראשונה מאוד פעילה כרגיל, יש שורות אחרות שיכולות לנחש מה ערך הפרדיקט? פולס. כן. אפס. אפס, למה? כי ה-x1 שווה 1, ובכל זאת זה ש-x3 שווה 1. כן, כי x1 שווה 1, זאת אומרת החלק הזה מתקיים, אבל החלק של האז לא מתקיים. x3 וגם x4 לא מתקיים, כי x3 בפרט לא מתקיים. אז בקיצור, x1 מתקיים, אבל x3 לא מתקיים, ולכן ערך הפרדיקט הוא 0. מה לגבי ההשמה x1 עד x4 שווה ל... 0, 0, 0, 1. אז ערך הפרדיקט יהיה 1. למה? כי הפסוק דורש ממנה שיקרה משהו אם x1 או x2 מתקיימים. אבל במקרה הזה לא x1 ולא x2 מתקיימים, אז הפסוק לא דורש ממני כלום, הוא תמיד נכון. אוקיי? ובאופן כללי, כל פונקציה, F מוסדרת מ-0,1 חזקת K ל-0,1, מגדירה פרדיקט שאפשר אולי לקרוא לו EF על המשתנים X1 עד XK. באופן הברור, כן, אם X1 עד XK יש לו את ההשמה אלפא, אז הפרדיקט PF יהיה על ההשמה הזאת, הערך של PF יהיה, מה צריך לכתוב פה? מה הוא יהיה? F של אלפא. לא F של X. זהו, אז כל העניין הזה של הפרדיקט מוגדר על ההשמות, בגלל ש-X1 עד XK הם לא ערכים, אלא משתנים, שזה הבחנה דקה. למה F זה מ-F1K? כי אני מדבר על המשתנים X1 עד XK שהם בוליאנים, אז הם מקבלים את הערך או 0 או 1 כל אחד. לא, אם הפונקציה מוגדרת על 3.4 בחזקת K, אבל עבור, אז נניח שיהיה איזושהי השמה, נניח לכל המשתנים נתתי את הערך 0, מה יהיה הערך המתאים של הפרדיקט? אם הפונקציה, אני צריך שהפונקציה תהיה מוגדרת עבור הערך 0, 0, 0, 0. בסדר? ועכשיו, טענה פשוטה היא שכל, לכל F, כמו שכתוב פה, הפרדיקט PF ניתן לייצוג על ידי נוסחת נכון או לא נכון? מה הערך האמת של הטענה הזאת? טוב, אז אני אשמח אם מישהו יגיד לי איך בהינתן פונקציה F בונים נוסחת CNF שמחשבת את הפרדיקט PF.
לא, לא דווקא. זאת אומרת, שכל קלוזים הוא בגן ובגן יש פוינט? כן, כן. הכל, כל מה שאנחנו עושים בקורס הוא לגב, כן. אז, טוב, בסדר, כן. אם זה קבוצה סופית, אז חלק הקבוצה הולך ל-0.0.0.1, זה בעצם ביטוי של מלא אוי, של מה מתקרה ומה לא מתקרה. אז אתה אומר... שמה שמתכבדת. אוקיי, אני, למרות שזה לא הכיוון שאני אקח, זה כיוון, אני אקח כיוון דומה, מה שאומרים פה זה שכל PF זה בעצם... האור על פני כל האלפות כך ש... כל ההשמות אלפא כך ש-P... כך ש-F של אלפא שווה 1 של... של הפונקציה... של איזה פונקציה? של X1 וגם X2 וגם X1. כן, אז אני אכתוב את זה... בכל מקום שיש 1, אז זה גם, בכל מקום שיש 0, אז זה גם לא. אני אכתוב את זה ככה, D-Alpha, כאשר D-Alpha זה L1, זה הליטרל הראשון, וגם הליטרל השני וכולי, וגם הליטרל ה-K, ו-Li שווה ל-XI. אם מה? אם אלפא i שווה 1 ולאינברס של xi אם אלפא i שווה 0. בואו נעבור על זה עכשיו מהסוף להתחלה. קבעתי איזשהו אלפא שזה בעצם סדרה של k יחסים ו-1. עכשיו אני קובע את הליטרל li להיות xi איפה שאלפא i שווה 1, ואם אלפא i שווה 0, אז אני קובע אותו להיות xi נוט. בסדר? אז עכשיו d אלפא זה הווגם של כל הליטרלים האלה, הוא שווה 1, מתי? עבור איזה השמה? עבור ההשמה אלפא, נכון, עבור ההשמה אלפא, תמיד בכל מקום שאלפא שווה, בכל מקום שאלפא i שווה 1, אני מקבל xi שהוא באמת שווה 1, וכשהוא 0 אז אני שוב מקבל 1, אז אני מקבל וגם של 1. אז עבור אלפא, d אלפא מקבל 1, ועבור כל ההשמות האחרות, d אלפא מקבל 0. לכן האור של כל ה-d אלפאים האלה מקבל 1, אם ורק אם, לפחות, אם ורק אם, ההשמה היא אחת מההשמות האלה שעבורה לקחנו את D אלפא. זאת אומרת, אם ורק אם, F של אלפא שווה 1. ולכן, הפרדיקט הזה שווה ל-1, אם ורק אם, F שווה ל-1 שם. וזה בדיוק מה שרצינו. למעט דבר אחד. זה לא אינסופי. זה מספר סופי של השמות. נכון. כמה איברים מופיעים פה ב... 2 בגובה K, נכון? 2 בגובה K איברים יש פה בבור הזה. ומישהו פה אמר מה? שזה לא מה? זה לא CNF. זה לא CNF, זה הבעיה היחידה, זה DNF. לא, יכול להחוק ביותר. זה Disjunctive Normal Form. יכול להחוק. נכון? זה או של וגמים במקום וגם של אוים, שזה מה שאנחנו רוצים. אתה יכול להחוק את זה? לא, איפה שבהם אני רוצה לקבל 0, אז אני אלך על כל האלפאים כך ש-F של אלפא שווה 0. לכל אחד מהם אני אקח לא את הדיסג'נקטיב אלפא, אלא את הקונג'נקטיב, קונג'נקטיב אלפא, C אלפא, כאשר C אלפא הוא האור של, כן,
L1 או L2 עד LK, ו-LI שווה, במקום ש-Alpha-I שווה 1 הוא שווה למשהו אחר, משהו אחד, ובמקום ש-Alpha-I שווה 0 הוא שווה למשהו אחר, מה צריך להיות כתוב פה? XI. XI מה? גל. גל, לא. ופה צריך להיות XI. והרעיון הוא אותו רעיון כמו כאן, רק צריך לבדוק שזה בסדר. אז C-Alpha באמת מקבל אחד, זה איכשהו להפך מקודם. C-Alpha מקבל אחד על כל ההשמות, חוץ מ-Alpha, שעליה הוא מקבל אפס, שבגלל שלקחתי את הדגם של כולם, אני מקבל באמת פרדיקט שמתאפס בכל המקומות ש-F מתאפס בהם. אז מה זה אומר? זה אומר שאם אני בונה אוסף של, אם אני רוצה לבנות נוסחת CNF מאיזושהי סיבה שהיא או של הרבה וגמים, מספיק לי, סליחה, שהיא וגם של הרבה אוים, מספיק לי ליצור נוסחת וגם על הרבה פרדיקטים. ואז כל אחד מהפרדיקטים אני יכול בעצמו להחליף לווגם של עוד אורים. אז אם במקרה אני באיזשהו שלב בחיים ארצה ליצור נוסחת CNF, אני אוכל להשתמש בטענה הזאת. מה תהיה הבעיה היחידה שאני אצטרך להיזהר ממנה? לא יהיה הנוסחה יותר מדי גדולה ביחס לתיאור שלי. כן, פרדיקט על K משתנים, הייצוג הזה שלו יכול להיות באורך משהו כמו K כפול 2 בחזקת K. אז אני צריך, אז אני יכול לבנות וגם של פרדיקטים, אבל עדיף שכל פרדיקט, אלא אם כן הוא בעצמו בצורת CNF, ואז לא צריך לעשות איתו כלום, אבל אם לא, אז הוא צריך להיות מעל מספר מאוד קטן של משתנים, נניח לכל היותר 4 משתנים, ואז זה בסדר. שהשפה שעליה היא מסתכלת
כן, כמו ב-ATM, זו שפה שהיא בעצמה שפה של מכונות טורינג, אז אני צריך מכונת טורינג שמזהה שפה שיש בה מכונות טורינג, ופה עשינו רדוקציה שבה בהינתן קלט לאיזה שפה, הפלט בעצמו יש בו מכונות, כן, אנחנו צריכים להראות איך מראים רדוקציה, מראים מכונת טורינג, אם נותן קלט, נחרבת איזשהו פלט, אבל הפלט עצמו הוא מכונת טורינג שאנחנו לא יודעים מה היא, אבל אנחנו יודעים שהיא קיימת, ואז עולות שאלות כמו, אבל איך אתה תמצא את המכונת טורינג שהיא חלק של הפלט? ואני יכול להסביר עוד ועוד, אבל איכשהו מהדברים האלה שככל שמסבירים אותם ביותר פרטים, ככה הם נהיים פחות... אם אתה תשאל, אתה לא יודע. אתה חייב לשאול, אתה לא יודע. כמובן שכל אחד צריך לעשות את זה בנפשו פנימה, זה לא משהו שאני יכול... It is often said about jazz. באופן פיזי להעביר לכם. אבל רק הערה אחת, וזה בעצם מה שקרה, כן, זה מה שהוביל את הדיוק קודם. יש הבדל בין אלגוריתם פולינומי, למשל כשאנחנו רוצים להראות רדוקציה, אנחנו רוצים להראות שקיימת רדוקציה, אנחנו מוכיחים שקיים אלגוריתם פולינומי. זה דבר אחד. דבר שני, זה למצוא אלגוריתם פולינומי או שאינו פולינומי. המשימה של למצוא אלגוריתם היא משימה נפרדת מאשר המשימה של להוכיח שקיים אלגוריתם בלי למצוא אותו. אז, ומה שעשיתי כשהראיתי את הרדוקציה שנראה לי שהיא כבר מחוקה, זה הראיתי, כן אמרתי, אם אלי שפה ב-MT, אז יש איזושהי מכונת טורינג, ומה זה מכונת טורינג? זה בסך הכל סטרינג שמקודד את המכונה. אז יש איזשהו מחרוזת שמקודלת מכונת טורינג שעושה כל מיני דברים. בעזרת המחרוזת הזאת אפשר לבנות אלגוריתם אחר שבהינתן W רושם את המחרוזת ואז רושם את W ואז רושם 1 בחזקת T וכולי. אז הראיתי קיום של אלגוריתם בהינתן קיום של המחרוזת. ועלתה השאלה, אבל למצוא את איך אתה תמצא את האלגוריתם? אני לא יודע למצוא את האלגוריתם, רק הראיתי שקיים האלגוריתם. האלגוריתם הוא פולינומי, אי אפשר למצוא אותו בזמן פולינומי, אי אפשר למצוא אותו בכלל, רק הראיתי שהוא קיים. ולמשל זה מעלה את האפשרות שהיא אפשרות סבירה באותה מידה פחות או יותר כמו אפשרות אחרת, שלמשל מישהו יוכיח ש-MP שווה P באיזשהו שלב בעתיד, וזה אומר שקיים אלגוריתם פולינומי שפותר את CNFZ. זה לא אומר שאנחנו נדע לפתור את CNFZ, זה רק אומר שיש אלגוריתם פולינומי שפותר את זה, אבל לא בהכרח נדע מהו. למרות שמי שרוצה כתרגיל, יכול, תרגיל לא קל, לכתוב אלגוריתם כך שאם NP שווה ל-P, הוא פותר את CNFZ בזמן פולינומי, לפחות על נוסחאות מגודל מסוים במערכת. אז זה תרגיל נחמד, בסדר. ולמי ש... סתם, אני כותב. זה קל לפחות מנסה. אז אני רוצה, מה שאני רוצה לעשות זה ככה, זה בהינתן שלשה של M, W ו-1 בחזקת T, אני רוצה שהרדוקציה תבנה קבוצה של קבוצת איברים בוליאנים בנוסחת CNF שנקרא לה נניח C. מעליהם, נכון? זה מה שהרדוקציה צריכה לעשות. היא צריכה לעשות את זה בזמן פולינומי, והיא צריכה שהנוסחה P תהיה ספיקה אם ורק אם הקלט היה ב-B-A-N-T. אז בואו אני אגיד לכם עוד, כן, במקום להתחיל לתאר את הרדוקציה, אני קודם אגיד לכם מה בעצם הרדוקציה תעשה.
איך ניגש לבעיה הזאת של בניית הרדוקציה שאנחנו רוצים. אז תכונות של הרדוקציה, אז ככה, לכל ריצה באורך, לכל היותר T של M, תהיה השמה יחידה למשתנים שבאיזשהו מובן מקודדת את הריצה. לכל ריצה של M באורך לכל יותר T צעדים תהיה השמה למשתנים שהרדוקציה בונה, והשמה הזאת מקודדת את הריצה הזאת. ואז, כן, עד עכשיו לא דיברתי על פי, רק דיברתי על המשתנים. לכל ריצה של המכונה M תהיה השמה מתאימה למשתנים שבאיזשהו מבט מקודדת את הריצה, ואז מה שנדאג זה שההשמות היחידות שפי מקבלת יהיו ייצוגים של ריצות של M שיהיו מקבלות, ולא סתם יהיו ריצות מקבלות, אלא יהיו ריצות מקבלות על קלטים מהצורה W סולמית Y, כאשר האורך של Y הוא לכל היותר T. כן, אז ריצות באורך, שוב, באורך לכל היותר T. ההשמות מייצגות ריצות באורך לכל היותר T. לא כל ההשמות, יהיו השמות למשתנים הבוליאנים שהם לא ייצוג של איזושהי ריצה. אבל ההשמות היחידות שבאמת שיספקו את הנוסחה F יהיו השמות שכן מייצגות ריצה באורך לכל היותר T, ולא סתם ריצה, אלא הריצה שבה M רצה על הקלט W סולמית Y, ו-Y באורך קטן שווה T. עבור איזשהו Y. לכן, מה זה אומר? זה אומר שיש השמה ש-Y שפי מקבלת, אם ורק אם יש Y באורך לכל היותר T, וריצה של M על X דיאז Y, שגם הריצה היא באורך לכל היותר T, שגורמת להם לקבל. אז אם נצליח לקבל את התכונות האלה, אז מה אפשר להגיד על הרדוקציה? שנכון. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים ש... זאת אומרת, זה לא בדיוק, אבל זה בהחלט מספיק בשביל שהרדוקציה תהיה רדוקציה נכונה. כן, אז מכאן שהקלט... מכאן נלמד שהרדוקציה נכונה, באמת רדוקציית מיפוי מבאום ב-NTM ל-CNFC. אז עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה איך לייצג ריצות של M על ידי השמות למשתנים בוליאנים שעוד לא בניתי, אבל אני באיזשהו שלב אבנה. אז לפני זה בואו נחשוב על איך נראית ריצה. אז ריצה של מכונה תמיד מתחילה ב-T שווה 0, למעט העובדה ש-T כבר מופיע פה, אז בואו לא נקרא לזה T שווה 0, בואו נקרא לזה time שווה 0. בזמן אפס, מה אני יכול לראות על הסרט? אז יש לנו ראש קורא,
הראש הקורא נמצא במצב Q0. פה כתובות כל מיני אותיות. בינתיים אני מדבר על סתם איזושהי ריצה של M, לאו דווקא הריצה על הקלט הזה. ומכיוון... כן, ובעצם, אז זה פה תא מספר 0, פה יש את תא מספר 1 וכולי. פה יש את תא מספר T. על תאים יותר ימינה אני לא צריך להסתכל, אבל על תאים שמאלה אני כן צריך להסתכל, אבל שוב, רק על התא המינוס T. אז יש לי מצב ראש, יש לי את המיקום של הראש הקורא, ויש לי את התוכן של הסרט, וכמובן, בתאים שווה 1, יכול להיות כמובן שהתוכן של הסרט כאן יכול להשתנות, אם היה כאן A, אז עכשיו יהיה כתוב אולי B, והמיקום של הראש יכול להשתנות, והמצב יכול להשתנות, וכולי. ואני רוצה לייצג ריצה שהיא באורך לכל היותר T, אבל אני לא רוצה לשחק עם האורך, אני רוצה שתמיד יהיו לי T סרטים כאלה, אז בואו נחליט שאם באיזשהו שלב אני מגיע ל-QES או ל-QNO, ל-Q שבו הריצה אמורה להיפסק, אז נמשיך הלאה בלוח הזה. ומה שנעשה זה נניח הראש לא יזוז יותר, ותוכן הסרט לא יזוז יותר, ופשוט נעתיק את אותו מצב עד לתאים שווה T. אתה יכול לחזור שלום? מה? אתה יכול לחזור שוב על מה שאמרת עכשיו? כן, אמרתי, אוקיי, אז בעיקרון אנחנו, כן, לכל תאים מ-0 עד T יש איזו קונפיגורציה של המכונה, ורק אמרתי ש... ואם אנחנו באיזשהו שלב מגיעים למצב שבו החישוב נגמר, כי המכונה למשל מקבלת, אני עדיין רוצה שיהיו לי T קונפיגורציות. אני לא רוצה להגיע למצב שיהיו לי פחות מ-T קונפיגורציות. אז בואו נחליט שברגע שהמכונה קיבלה, אז כלל המעבר יהיה שבשלב הבא נמשיך להעתיק את אותו סרט. הראש עצמו לא יזוז, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל זה אמור להיות... הראש אמור להיות באותו מקום כמו שהוא היה קודם, ובאותו מצב שהוא היה קודם, וככה נמשיך עד לכאן. כמובן שאם המכונה לא עוצרת ומקבלת לפני, אז פשוט נריץ אותה עד תאים שווה T. למה עד ממש תאים שווה T? כי מה שאני רוצה עכשיו זה להמציא משתנים בוליאנים, שיקודדו את רשימת הקונפיגורציות האלה. אז אני רוצה שיהיו לי T קונפיגורציות, כי אחרת מספר, כי אחרת אני לא יודע כמה משתנים בוליאנים לייצר. T ועוד אחד. למה T ועוד אחד? התחלתי מ-T שווה 0, אז אחרי צעד אחד אני אגיע ל-T שווה 1, אחרי שני צעדים ל-T שווה 2, אחרי T צעדים אני אגיע ל-T שווה 2. בסדר? לא, זה ממש משנה. אוקיי? אז זו ריצה של המכונה. זאת אומרת, הדבר היחיד שחוץ מזה, אז מה שצריך לזכור זה שאני רק צריך לדעת את מצב הסרט ממינוס T עד T. הראש עצמו גם לא יכול לצאת מתוך התחום הזה. והשינוי מייצוג רגיל של ריצה זה שאם המכונה עוצרת, אז אני לא עוצר ולא עושה כלום, אלא פשוט משכפל את הקונפיגורציה של המכונה, ככה שתמיד יהיו לי לפחות T, רשימה של לפחות T קונפיגורציות, כדי שהכל יהיה מסודר. בסדר? ועכשיו אני רוצה, אז יש לי ריצה כזו של המכונה, ואני רוצה לייצג אותה בעזרת משתנים בוליאן. אז באיזה משתנים... בריבוע משתנים לטובת הייצוג של הסרט בכל שלב. ועוד קצת משתנים לטובת הייצוג של המצב של התכונה. כן, נכון. אני בעצם, לכל עובדה בוליאנית על הריצה הזאת, יהיה משתנה שייצג אותה. לדוגמה, לטענה
שבזמן T שווה 0, במקום הראשון בסרט תופיע האות N, יהיה לי משתנה שיגיד, בזמן 0, במקום 0 תופיע האות A. יהיה לי גם משתנה שיגיד, בזמן 0, במקום 0 מופיע האות B. יהיה לי משתנה לכל אחת מהאפשרויות, וכמובן שאני אחרי זה אצטרך לדאוג שרק אחת מהאפשרויות תהיה אחת, ושאר המשתנים האלה יהיו כאלה. ייצור כל המשתנים האלה זה בזמן פולינומי? וכן, אני צריך לברוא מספר פולינומי לכל היותר של משתנים, אחרת זה ייקח לי יותר מדי זמן. זה משהו שהרדוקציה צריכה. אבל אז בואו, אז תשמעו עליי שאני לא אברא יותר מדי משתנים. אבל עד עכשיו תראו, T היה חלק מהקלט, היה לי T אחד עם בקלט. אז כל דבר שאני עושה שהוא למשל פולינומי ב-T, זה בסדר. אז לפחות את זה מוכר. אז מה היו המשתנים? באמת כמו שנאמר פה, אני צריך משתנים שמתארים את מצב הסרט. אז לכל s שהוא בין 0 ל-t, s זה הזמן. אז הזמן מתחיל מזמן 0 ומגיע לזמן t. ולכל i שהוא ממינוס t דרך 0 ועד t, i זה המקום על הסרט. וגם לכל a שהוא בגמא, מה זה גמא? א' ב' של הסרט של מה? של המכונת טורינג שנתונה לי בקלט. אז בין השאר נתון לי גמא, ולכל A בגמא, ו-A גם יכול להיות רווח. אז לכל שלושה כזאת יהיה את המשתנה X, איך אני רוצה שיקראו לו? S, A, I. זה המשתנה הבוליאני שייצג את הטענה בזמן S תובה האות A במקום ה-I בסרט. למה הוא מייצג את המצב? מה? את המצב, מצפה את זה? אלה רק משתנה הסרט. אוקיי, אז משתנה הסרט מספיקים בשביל לתאר, אם, כן, ברגע שיש לי את התיאור הזה של הריצה, ברור איך לתרגם אותו להשמה למשתנה הסרט. למשל, x0, a0 יהיה שווה 1 במקרה הזה, כי באמת בזמן ה-0 במקום ה-0 כתוב a. ו-x0, b0 יהיה שווה ל-0. וכך הלאה. מה עוד אני צריך? מיקום הראש. אף פעם לא צריך לשכוח, אף פעם אסור לשכוח את הראש, אז לכל זמן 0, 1, עד T, ולכל, מה עוד אני צריך? כתוב מיקום הראש. אז לכל I, בין מינוס T עד T, יהיה את המשתנה H בשביל Head, S פסיק I, שייצג את הטענה, הערך שלו ייצג את ערך האמת של הטענה בזמן S, הראש נמצא במיקום I. לא נראה לך, אבל קודם, בזמן יש כתובה או פי למקום ה-I, זה לא נראה לך לדבר השני גם. אלה מתארים מה כתוב על הסרט. אבל אם זה כתוב שם, זה לא אומר שהראש נמצא שם? לא, בסרט. אוקיי, מה נמצא. פה כתוב איזושהי הוראות, והראש נמצא נמצא, זה לא קשור. קשור, אבל... אוקיי, ומה נשאר? מצב. מה? כן, מצב הראש או מצב המכונה. אז יהיו לי את
משתנה המצב, ושוב, אז לכל זמן ולכל מצב אפשרי יהיה משתנה רק אלו G מחוסר באותיות יותר טובות של S פסיק U שייצג את הפסוק בזמן S, מצב המכונה הוא Q. בסדר. אז עכשיו, בהינתן ריצה של המכונה, זה די ברור מה צריך להיות הערכים של המשתנים האלה, וגם מה צריכים להיות הערכים של המשתנים האלה, וגם המשתנים האלה. אז באמת, באופן ברור, בהינתן ריצה של המכונה, ברור מה צריך להיות הקידול שלהם כהשמה למשתנים שבשם. ועכשיו מה שנשאר לי זה לבנות מנוחה שהיא מסתפקת רק אם ההשמה למשתנים היא באמת קידוד של הרצה, ולא סתם, אלא קידוד של הרצה על קלט מהצורה ה-W סולמית Y, ושהרצה הזאת גם מקבלת, שהמכונה מקבלת תוך כדי ההרצה הזאת של T-Cell. אוקיי, אז מישהו יכול... עכשיו, והנוסחה הזאת צריכה להיות נוסחת CNF, כלומר, וגם, של כל מיני ביטויים שהם יכולים להיות אורים, או פרדיקטים על מעט משתנים שאותם גם ממילא אני יכול אחרי זה להפוך לאורים. הזמן של הריצה היא מהנוסחה, שבגלל איך שבאמת משתנים את זה. אוקיי, וזמן הריצה, זמן הריצה, אז בואו נזכר, מה שמעניין אותי זה זמן הריצה של הרדוקציה, נכון? אז עד עכשיו זמן הריצה של הרדוקציה הוא פולינום. למה? כי למשל משתנים כאלה, יש לי אחד, כן, S הוא בין 0 ל-T, I הוא בין 0 ל-T ו-A הוא משהו, כן, מספר המשתנים האלה הוא לא יותר מאשר נניח T בריבוע כפול, לא יודע, עוד הקידוד של M. נכון, מספר המשתנים האלה הוא פולינומי באורך הקלט. מה? לא, זה טענה, אני טוען שמספר המשתנים שבניתי... אתה צריך להניח את גודל האלף-בית של הסר, בגלל שהמכונה היא חלק מהקלט, אז הגודל של גמא לא יכול להיות יותר מאשר האורך של הקלט. אז סך הכל זה, הבנייה של המשתנים האלה זה בערך באורך הקלט בשלישית עם להיות מאוד לארג. וככה עלה עם שאר המשתנים. זאת אומרת, באמת, עד עכשיו הריצה היא פולינומית. אתם צריכים לבדוק אותי שגם הפרדיקטים שאני בונה, או האורים שאני בונה, המספר שלהם הוא פולינומי, וכל אחד מהם הוא בגודל פולינומי באורך הקלט. אבל זה יהיה נכון, זה לא יהיה הבעיה הגדולה. לא, האמת שאף שלא יהיה לנו שום בעיה גדולה, רק יהיה צריך לכתוב את זה. אז עכשיו אני צריך לכתוב נוסחה שתדאג לכך שהשמות המשתנים שאינם מייצגים השמות כאלה לא יתקבלו, רק השמות שמייצגות הרצה שאכן מקבלת והיא גם על הקלט מהצורה. אז מישהו יכול להציע דברים שברור שיהיו צריכים להופיע בתוך הווגם הגדול הזה שאני הולך לבנות? אני צריך וגם של פרדיקטים. אתה צריך להיות וגם שלא יהיה שתי מצבים, שלא יהיה באותו... נכון, אז כן. שלא יהיה באותו זמן שתי דברים כתובים על הסרט. כן, אז חלק... נכון, אז חלק אחד מהסיפור פה זה לדאוג שלא יהיו ריבועים לא חוקיים. כן? אני לא רוצה שיהיה כתוב שבמקום, בזמן... מספר 3 במקום החמישי יהיה כתוב A, וגם שמשתנה אחר יגיד לי שבאותו זמן ובאותו מקום היא תהיה עוד B. אז לדוגמה, בשביל לדאוג שהסרט יהיה בסדר, אז יהיה לי ביטוי מהצורה... כן, אז הנה
סוג אחד של ביטוי של ביטויים שנקרא X, S, A, I ו-X, S, B, I. אז לכל S, אנחנו כבר יודעים מה הטווח של S, בין 0 ל-T, ולכל I, ולכל שתי אותיות A ו-B ששונות, אני רוצה להגיד שאם זה אחד, אז זה לא יכול להיות אחד. והפוך. אז לדוגמה אני יכול לכתוב... אני יכול לכתוב... שאם זה, אז זה כן... תבדקו, קיצור. זה ביטוי שיכול להתקיים רק אם לפחות אחד משני המשתנים הוא אפס. אוקיי? ואם אני לוקח את הווגם של כל הביטויים מהצורה הזאת, אז זה אומר שבשום זמן ובשום מקום לא כתובות לי שתי אותיות שונות. הבעיה היחידה, תשימו לב פה, זה ש... לא, האמת שזה אפילו בצורה שאני רוצה, נכון? זה אור. יופי, לא צריך להפוך את זה לאור, להיות על העניין. אז זה ביטוי מסוג אחד. ואותו דבר אני רוצה להגיד על מיקום הראש ומצב הראש. אז לדוגמה, לגבי מצב הראש, מצב המכונה, אני רוצה שלכל זמן S ולכל שני מצבים Q1 ו-Q2 שונים, יתקיים ש... לא יכול להיות שגם מצב הראש בזמן S, אני מדבר על מצב הראש, מצב הראש בזמן S לא יכול להיות גם Q1 וגם באותו זמן להיות Q2. או שזה לא נכון, או שזה לא נכון. מצב של הכולה או מצב של הראש? מצב, כן. בואו נקרא לזה מצב הראש, שזה גם מצב שקובע את מצב המכונה, זה לא הקונפיגורציה, אלא המצב, אבל לא משנה. לפי מה שכתוב פה אפשר להבין למה אני מתכוון, בואו נשאיר את זה כמה. ה-Q, לא איפה הוא נמצא, אלא המצב רוח שלו. באותו זמן שהוא נמצא. ואותו דבר אפשר לעשות כמובן גם למיקום. מיקום הראש. אותו כנף. טוב, אז מה יש לנו עד עכשיו? עד עכשיו זה אומר שבאותו זמן ובאותו מקום לא יכול עוד להיות כתובות שתי אותיות, באותו זמן הראש לא יכול להיות בשני מקומות שונים, הוא לא יכול להיות בשני מצבים שונים. אבל עד עכשיו לא ברור שהוא בכלל נמצא באיזשהו מצב. אז אני צריך גם שיהיה איזשהו מצב שבו הוא כן נמצא, ובכל מקום על הסרט כן צריכה להיות כתובה איזשהו עוד. אז מנעתי ריבוי מצבים, עכשיו אני צריך לחייב קיום. קיום מצבים. אבל שוב, זה די קל, וזה גם אפילו לא פרדיקט כללי, זה פרדיקט אור. כל מה שאני צריך, למשל, זה לגבי הסרט, לדוגמה, אני צריך שלכל S, לכל זמן, ולכל מקום על הסרט באותו זמן, אני צריך שלפחות יתקיים X, S, A, I, בזמן S, ובמקום ה-I צריך להיות כתובה איזושהי אות A על כל ה-A'ים בגמה איחוד עם רווח. אוקיי, ובאופן דומה למצב ומיקום הראש באופן דומה. נכון? אני צריך שבכל זמן אחד ממשתני מיקום הראש יהיה בעל ערך אמת אחד, ואחד ממשתני מצב הראש יהיה בעל ערך אחד.
אז תשימו לב שזה ביטוי עם הרבה משתנים אולי, אבל זה ביטוי או, זה לא ביטוי שצריך להחליף אותו בבורים. או בבגם של בורים. מה עוד נשאר? אז נשארים מעברים, אבל זה גם... די קל. בואו נקרא לזה כללי מעבר. מה אני צריך לגרום שיקרה בשביל כללי מעבר? אז בואו נסתכל על כלל מעבר אחד. הרי אנחנו מדברים על מכונה דטרמיניסטית, אז יש לנו איזושהי פונקציה דלטה שאומרת לגבי Q ו-A מה צריך לעשות. אז עבור כל שוויון מהצורה דלטה של Q1 פסיק A שווה יהיו שתיים, פסיק B, ונניח הולכים ימים. אני צריך לכתוב פרדיקטוס, פרדיקטים, שיפעיל את כלל המעבר הזה כל פעם כשכלל המעבר הזה הוא הכלל שצריך אז נניח שאני יודע שדלטה של Q1 פסיק A, כל פעם שהראש הוא במצב Q1, והוא נמצא על תא שכתוב בו A, הוא צריך לכתוב B, לעבור למצב Q2 וללכת ימינה. איך אני מתרגם את זה לנוסחאות? לכל S, ואז תא. כן, אז בכל זמן שבו אני נתקל במקום הזה, שבו אני צריך להפעיל את הכלל הזה, ולכל מיקום של הראש מה צריך לקרות? שאם בזמן S הראש נמצא במקום I ומה שכתוב במקום I זה A, אז בזמן הבא הראש צריך להיות מימין ובלה בלה בלה. אז בואו נכתוב את זה בתור פרדיקט. זה החלק שפה אני חוסך לעצמי לנסות לכתוב את זה כבגם של אורי. אז פשוט נכתוב את הפרדיקט. אם מה שכתוב בזמן S במקום ה-I זה האות A, וגם המיקום של הראש בזמן S הוא באמת במקום ה-I, וגם... מה? זה בסדר? H, S, I, לא זוכר, כתוב מחר? אני בסדר. H, S, I זה המשתנה שאומר בזמן S הראש נמצא במקום ה-I, ויש לנו גם G שאומר שבזמן ה-S הראש נמצא במצב Q1. אז אם בזמן S ובמקום ה-I כתוב A וגם הראש נמצא שם וגם הראש זה יכול להיות G. אין H, לא הסתכלתם, אז אומרים לו H, תראה את זה עם H, אוקיי, קבענו H וגם אם הגדרתי את זה עם A, אז מה? או באיזושהי קיצור. אנחנו נמשיך. בלי הגבלת הכלליות זה H. אין חוסמים שורות ושור. שור. לא מחליפים את הסוסים. באמצע עלייה. בעלייה. אנחנו בהחלט עולים פה. אז... אנחנו עולים. אני אגיד שגם ממינו לפניים. אחרי שאתם עולים אחורה. למה אני אומר דבורה נראה? ואז... אם כתוב שם A והראש בדיוק נמצא שם והראש גם במצב Q1, אז זה בדיוק אומר שצריך להפעיל את המעבר דלטה. אזי
מה שצריך זה שבזמן S פלוס 1, במקום ה-I צריכה להופיע האות B, וגם המיקום של הראש בזמן S פלוס 1 צריך להיות I פלוס 1, וגם המצב של הראש בזמן S פלוס 1 צריך להיות U של אסמן. That's what you said. מה? I פלוס 1. איפה? I פלוס 1 במקור. אתה משנה את ה... לא, הראש, אתה ימין. האם זה בסדר? אני עשיתי באמצע סטופ. לא יודע... זה כנראה שזה מקום בצליחה, אני חושב, כאילו... בסרט, באותו מקום, במקום ה-I, מופיע עכשיו P, בזמן S פלוס 1. בזמן הבא, ב-S פלוס 1, הראש הגיע למקום I פלוס 1 מצד ימינה, והראש נמצא במצב כאילו 2. אתה צריך להצליח. אוקיי? אז לכל שגיון כזה של דלתא, ולכל S, ולכל I, אנחנו כותבים את הפרדיקט הזה, זה פרדיקט על 1, 2, 3, 4, 5, 6 משתנים. אז אפשר להפוך אותו לווגן של אורים, שהאורך שלו לא יותר מאשר 6 כפול 2 ו-6. מה? כל מה שעשית פה... הכל זה אור של 1, כן. 6 כפול 2 ו-6 זה... מה עוד נשאר? מה? להעביר את זה לצורה של... טוב, אי אפשר ככה. קודם כל, נשתיק את השישית, ואז שווית של צביעה... לא צריך לתכנן כל דברים בגדול, בדיוק. מה אתה אומר? פולינומיאלי. מה שעושה עכשיו? נכון, אוקיי. אז נקודה חשובה, נכון. עד עכשיו, אז בסדר, מה שכללי המעבר האלה נותנים, זה שאם הראש נמצא מול האות, מול אות שכתוב שם A, והכלל מעבר אומר שעכשיו צריך לכתוב שם B, אז בזמן ה-S פלוס 1 יכתוב שם B. אבל אם היה כתוב שם A, והראש הקורא נכלל למקום אחר, אז עד עכשיו אין שום דבר שמונע ממני שב-S פלוס 1 אני אכתוב שם C או B או D או משהו אחר. אני צריך להכריח שבכל מקום שהראש לא נמצא, שלא יהיה שינוי. אז, אז לכל S ולכל I ולכל A אני צריך גם את הפרדיקט שאומר, אם בזמן S ובמקום ה-I רשום A, וגם מה? הראש לא נמצא שם. וגם הראש לא נמצא שם, זאת אומרת, הראש S בזמן S נמצא במקום I, לא. אם כתוב A במקום ה-I והראש לא נמצא שם, אזי בזמן S פלוס 1 ובמקום ה-I עדיין יהיה כתוב שם A. אז שוב זה פרדיקט על שלושה משתנים. כן. אמרתי שזה פרדיקט, ואני בעצם רוצה לא פרדיקטים אלא וגמים של אורים. אז אפשר להפוך, בגלל שזה פרדיקט על שישה איברים, אפשר להחליף אותו בגם של אורים, שהוא באיזשהו אורך סופי. על פי הטענה שהראיתי קודם, אורך סופי וקבוע, כך שזה לא ינפח לי את הזמן או את המקום של הרדוקציה דורשת. מה נשאר? זהו, גמרנו? לא, צריך לדאוג שזה יהיה המילה הראשונה דבית. נכון, האמת שעד עכשיו דאגנו לכך שהסמה שמקיימת את כל הפרדיקט, שמקיימת את הווגם של כל הדברים שרשמנו עכשיו, היא באמת מתארת ריצה חוקית של M. כל מה שנשאר זה לדאוג להכנה.
לכל i בין 0 לבין האורך של w מינוס 1, אני צריך ש... אני צריך שגם בזמן 0, גם פה כבר רגע במקום ה-i תהיה עוד איזה? w i. אז זה דבר אחד. הדבר השני זה שבזמן ה-0 במקום האורך של w יהיה כתוב מה? סליחה, זה לא כזה דיאס גדול, זה פה? מה? זה צריך להיות חלק מהצורה W, DS, ואז מה? ומה צריך Y לקיים? האור שלו באופן טבעי יהיה קטן שם אין מיתי, כי אני רק חכם. קיצור, לא צריך יותר כלום. זהו. אומר רגע. זה גם זה שהיא מה עם תנאי ההתחלה? סליחה, נכון. שכחתי, כן. זה לגבי הסרט. נשאר עוד לבדוק. שהראש מקיים את משהו, צריך לומר שהמיקום של הראש בזמן אפס יהיה אפס, ושהמצב של הראש בזמן אפס יהיה אפס. אה, זה ג'י, סליחה? זה ג'י. מה? מה עוד נשאר לבדוק? יוז'לי בתמונה. לא משנה, המצב הסופי הוא... אני מקליט, אני לא יכול... שהמכונה מקבלת. נכון, אז עכשיו... השמות מספקות... זה לא יכול להיות כפי שאמרתי. הם תיאור של ריצה חוקית של M על קלט מהצורה W סולמית Y. כל מה שנשאר זה שאני רוצה שהם יהיו השמות שיגרנו להם באמת לקבל. אז אני צריך שהמצב האחרון של הראש יהיה מצב מקבל. אז אני צריך שהמצב האחרון של הראש יהיה מצב מקבל. זאת אומרת ש-G בזמן T, G של T פסיק U, yes, יהיה לא יחמת חמת. והדבר האחרון ששכחתי וצריך להשלים, ואני לא אעשה את זה, אשאיר את זה כתרגיל לקהל, זה לכתוב גם, הדבר היחיד ש... אז פה תמיד דאגתי שמצב הראש שמצב הראש הבא יהיה המצב הנכון, למעט אם הגעתי למצב ראש מקבל. ואז אני צריך להוסיף תנאי שאומר שלא משנה מה כתוב פה, אם הראש נמצא במקום ה-I והמצב שלו מצב מקבל, אז מה שכתוב באותו מקום בשלב הבא יהיה אותו דבר כמו שהיה כתוב, לא שזה משנה. אבל צריך לעשות... וגם... מיקום הראש לא משתנה, שזה גם לא אכפת באמת אם מיקום הראש ישתנה או לא ישתנה, וגם, וזה מה שחשוב, מצב הראש בזמן הבא עדיין יהיה אותו מצב, ראש הזה מקבל, זה יהיה מצב טוב. ויכול לעשות או על כל האלה של ה-GT. אני יכול גם לעשות או על זה.